ברכה, אני מצלמת אותך ואת תיכנסי ליוטיוב שלי. בסדר? יפה. שום בעיה. לא. היא נכנסה לשירותים. יש לנו שירותים? מה היא עושה? כאילו, ארגנת לנו? מצדקת. אבל תגידי איפה גרים. הבית הראשון ימינה. זה צנוניות על הרגל. את יכולה לצלם את שנייה. אנחנו הגענו עכשיו לאוס ברוזין? ברגזין. ברגוזין. לצימר של סשה וגלינה, ואנחנו עכשיו עושים מסע להכרת השטח. יפה, אז אתם מוזמנות להתקדם. הבית הראשון ימינה זה הבית הזמני של חדווה ושלי. ו? לא, ראשון ימינה. איפה פטל על העצים? תודה רבה לך. הראשון ימינה!